שלום, לי קוראים שמולי קופר, אני מאמן כדורסל בהפועל גבעתיים. אצלנו באגודה, הדבר הראשון שאנחנו עושים כשאנחנו מגיעים לאימון, לפני שאנחנו עולים למגרש, זה להכין את הגוף שלנו לאימון. וכל זה קשור להכנה לאימון ברמה הדינמית. הדבר הזה מאוד מאוד חשוב מכמה סיבות. אחד, להעלות את הטמפרטורה בגוף. 2, כל המפרקים, שרירים, צריכים להיות חמים ומוכנים. לפני שאנחנו עולים למגרש כמובן, כפי שציינתי. דבר נוסף, אנחנו מתחילים תמיד מהפלג גוף עליון. אנחנו עושים קירוב והרחקה גם פרונטלי וגם צידי. לאחר מכן אנחנו עוברים לפלג גוף תחתון. בפלג גוף תחתון אנחנו עושים חימום לפסעות, לשרירים הגדולים, שזה 4 ראשים, האמסטרינג, התאומים והקרסול. כל התרגילים מתבצעים גם בפרונטלי קדימה וגם בריצה קלה אחורה, על מנת שהשחקן יעלה את רמת הריכוז שלו ויעלה את רמת התפקוד שלו, של הגוף, וככה הוא יוכל להגיע מוכן. דבר נוסף שאנחנו עושים זה גם דלגית. על מנת להעלות את הדופק של הגוף שלנו, אנחנו עושים 2 דקות דלגית.